אני רוצה שנדבר קצת על הפרואקטיב דרם. אנחנו היום הגענו לשלב מאוד קריטי בתהליך הזה. הצגתי לך לא מעט עם בעיות של חברים, עם שפשפות וכל מיני דברים כאלה, עד שבעצם גילינו שיש לזה מכנה משותף לכל הקטע הזה. אם תוכל לתת לי קצת רקע למה בעצם קרה ואיך הגענו לאן שהגענו. אוקיי, אנחנו גילינו שהמכנה המשותף לכל הבעיות מהם סובלים הספורטאים, אם זה השפשפת, אם זה היובש, אם זה הדמומיות, הגרד, הפצעים, כולם תוצאה של פגיעה מכנית ואו כימית שגורמת לאיבוד האלסטיות של האור. כי תחשוב, ככל שהאור אלסטי יותר, אז התנועות פחות קוראות אותו. ברור. ככל שהוא יבש יותר ומאבד מהאלסטיות שלו, כל תנועה יכולה לבקע אותו. התנועות הן קשות יותר. בתוך הבקעים האלה אחר כך נכנסים מזהמים. מזהמים. הזיהומים האלה אחר כך עושים דלקות, דלקות, עושים דימומים, באמת, זה רק יכולים מחמיר. לגרום לפצעים, לדרמטייטס, לפיצי גרד. כלומר, אנחנו רוצים לתת לו כמה שיותר כלים להתמודד עם. עכשיו, הפעולה של לתקן את האור לא בהכרח משקמת אותו לטווח הארוך ומחזקת אותו. אנחנו מדברים על מצב שבו אנחנו רוצים לחזק את האור בזמן הפסקת הפעילות, כדי שיוכל להתמודד טוב יותר עם הפעילות, ובזמן הפעילות לספק לו קצת יותר יכולות ואו מגנים להגן על עצמו מהפגיעה שנוצרת בזמן הפעילות. זה האור בלילה, בזמן השינה, כשהגוף נח, האור צריך לקבל אקסטרה חומרים לחזק את עצמו ולשקם את עצמו. אתה רואה, זה משהו שלמשל יהיה מאוד קל להסביר לספורטאים. כל הספורטאים שדיברנו איתם הסבירו לנו שהגוף בזמן המנוחה מתחזק. נכון. זה משהו אנחנו לא צריכים להסביר להם, הם כבר שם. כן. כמו שהגוף מתחזק בזמן מנוחה, גם האור צריך להתחזק בזמן מנוחה, ובשביל זה צריך להזין אותו על מנת שהוא יוכל לעשות את זה. עכשיו, אוקיי, עכשיו פה יש לנו בעיה, כי אז באו הספורטאים שדיברנו איתם, וראינו שחלק מהם או לא עשו כלום, או השתמשו בתכשירים הרגילים שקיימים בשוק. כן. אבל מכיוון שרמת הפעילות שלהם חריגה כלפי מעלה, הרבה יותר מאומצת מאשר אור רגיל, כן. אז המוצרים של היומיומיים שנמצאים על המדפים היום בעצם לא הספיקו להם, בגלל שהם היו צריכים מוצרים מחוזקים מבחינת מה שהם נותנים לאור. כן, כן. עכשיו, איפה פה הייתה בעצם הבעייתיות? זאת אומרת, הפרואקטיב דרם, מעבר לזה שהוא פותר את הבעיה של הספורטאים, הייתה גם בעיה טכנולוגית מאחוריו שהצלחתם לפתור. כן. מה בעצם הייתה הבעיה? למה זה יותר טוב מסתם קרם גוף אחר? אוקיי, קרם גוף אחר סטנדרטי לא הכיל את הרכיבים הפעילים הצמחיים או הטבעיים השמנים הטבעיים שאנחנו זקוקים להם כדי לאפשר לאור לשקם את עצמו. לא בהכרח היה איזון בין הרכיבים הפעילים במוצר אחד לרכיבים הפעילים במוצר השני, ולא בוודאות נמנעה סתירה בין הרכיבים הפעילים בתחום הפעילות שלהם. מה שאנחנו עשינו בפרואקטיב דרם, אנחנו עבדנו על המינונים הנכונים במספר רב יחסית של חומרים פעילים כדי לתת מענה רחב יריעה לצרכים של הספורטאי, אבל שיחקנו עם הפורמולה במספר ורסיות בכדי להגיע לוורסיה שבה כל הרכיבים הפעילים מאוזנים, ואנחנו מצליחים להשיג מספר תוצאות בשימוש אחד. אבל מה שמתחזק את האור כמכלול לא היה קיים. היה קיים מספר מוצרים שספורטאי היה צריך להשתמש כשם שראינו בין 3 ל6 מוצרים ביחד. א', הסרבול גרם לכך שפשוט לא השתמשו. או אמרו, במקום להשתמש ב6 מוצרים האלה, ניקח קרם גוף מהמדף. קרם גוף מהמדף, נכון, יש לו ריח טוב, אבל הריח הזה עלול להכיל אלרגנים שיכולים לגרום לגירוי של האור בפעילות ספורטיבית. כן. ולא בהכרח מכיל רכיבים פעילים טבעיים, כמו במקרה שלנו, שבאמת נמצאים במינונים שבאמת יכולים להשפיע על האור לכדי רמה כזו שהוא מחדש את עצמו ומחזק את עצמו לקראת הפעילות הבאה. כן. מספר הרכיבים הפעילים בקרם מאפשר לענות על יריעה רחבה יותר של בעיות בהם נתקל האור
של אותו ספורטאי בגלל אותן פעילויות ספורט, רכיבה, שחייה, ריצה וכו'. והאיזון בין החומרים הפעילים מאפשר לפרואקטיב דרם, לקרם, להיות הרבה יותר יציב לדווח הארוך בפעילות והתוצאות שהוא מייצר. ולכן הוא בעצם, לכן אנחנו קוראים לו ייעודי עבור ספורטאים מקצועיים. אכן כן. בגלל שעוצמת השיקום היא כנגד עוצמת השחיקה. כן, אמת. לאור הגיל הפרואקטיב דרם הוא אוברשוטינג, הוא באמת מוגזם. הוא מכיל הרבה יותר ממה שאור סטנדרטי צורך, הוא מכיל הכל במינונים מחופלים, ובנוסף לכל הוא מכיל חומרים משקמים שאור סטנדרטי שאינו נפגע מפעילות ספורטיבית אינו זקוק להם. אינו נשחק, ספורטאים לא אומרים נפגע. הם אוהבים שזה נשחק. אוקיי. רמת השחיקה של אור... היות שגם אתה וגם אני ספורטאים דגולים, אז אנחנו נשאיר את הספורט לספורטאים. דגולים בהידיעה. כן, לגמרי, אבל אנחנו מכירים ויש לנו מספיק חבר'ה שסובלים מזה ועכשיו שמחים מאוד למוצר הזה. אם הספורטאי יתמיד בשגרה של תחזוקה עם הפרואקטיב דרם, האור שלו יתחיל את השחיקה ממצב הרבה יותר בריא, וישחק פחות, ואז התופעות שהוא סובל מהם, הוא בעצם יסבול מהם פחות. כן, ההבדל העיקרי בין הפרואקטיב דרם למוצרים אחרים, שהפרואקטיב דרם דואג לשקם את האור לאחר הפעילות. כלומר, הוא לא רק פותר את הבעיה שנוצרה, הוא משקם את האור לדווח הארוך. כלומר, אור שנפגע בזמן הפעילות ממשיך להתפרק במרכאות ולהמשיך להעצים את הפגיעה בזמן המנוחה אם הוא לא מקבל טיפול. מההתרשמות שלך, ממה שאנחנו שמענו מהספורטאים ומהמאמנים גם לפני וגם אחרי, אתה מתרשם שהפרואקטיב דרם ישפר את איכות החיים של הספורטאים? אני מאמין שכן, אבל כמו שאומרים, התשובה מגיעה מהספורטאים. אז מהתשובות שקיבלנו מהטסטינג שעשינו עד כה, התשובה היא ב100% כן, ואנחנו כוונתנו להמשיך לספק את הסחורה שכולם יהיו מרוצים. תשמע, לפחות דבר אחד בטוח, אם אנחנו לא עושים ספורט, אנחנו יכולים לעשות טוב לספורטאים. אז הרבה תודה לך. באמת, בשמחה. ואנחנו נדבר שוב על המוצרים האחרים.